מאמי, אין לי כוח למשחקים האלה. איזה משחקים? משחקי צילומים האלה. שמה? זה שאתה מציג לי את זה, ככה אתה נראה נורא מעוות. איך אני נראה? תזרמי איתי, תרקדי איתי. מאוד קשה לי לזרום אני אלמד אותך ריקוד. אתה תלמד אותי ריקוד? איזה מין ריקוד זה שדורכים בו על הרגליים? לא, אני מנסה להוליך אותך לכיוונים, אבל את לא זורמת. אז מה, בהיריון? די, מאמי, זה לא מצחיק האירוע הזה. אני מרגישה ממש קרינג' כבד. אני מנסה להסתיר את הבטן שלך עם החיבוק, כאילו. למה? שלא יראו על ההתחלה שאת בהיריון. שיהיה מסתורין, כאילו. למי זה מסתורין? הסרט. שים עלייך סרט. אני לא צוחק. אתה מתיש אותי, אני עצבנית עליך. איך זה מרגיש להיות בהיריון? פיזית זה לא כל כך כיף. לא יודעת, זה מביא איתו כל מיני דברים, כאילו כל מיני מחשבות, כל מיני התעסקויות, כל מיני הכנות, כל מיני... מה זה בשבילך להיות אימא? אין לי כוח, אני כל כך אמוציונלית, אני מרגישה שאני בוכה מכל דבר. לא יודעת, אני אגלה, אני מניחה. הדבר הראשון שכאילו זה עולה, זה מעלה, זה כאילו איך זה יהיה לי להיות אימא. אבל כאילו שנייה אחרי זה כאילו, אני חושבת על אימא שלי, וכאילו... רונה. כן. מה? מה יש לך להגיד למצלמה שלך? שווארמה? אני לא חושבת שאפשר להצטרף לחוג הזה של אימהות מבלי לחשוב על כאילו על אימא שלך, כאילו כל אימא חושבת, אני חושבת על אימא שלה, על איזה מין אימא הייתה לה. איזה מין אימא הייתה לך? הייתה לי אימא מאוד עוצמתית, מאוד חזקה, מאוד דומיננטית. היה לי איתה גם קשה הרבה פעמים. היה לנו הרבה תקלים והרבה אי הסכמות והרבה אי הבנות. כעסתי עליה כל כך הרבה שנים. הייתה לנו מערכת יחסים מורכבת. בשנת בערך 2018 אמא שלי גילו לה מחלת ריאות. שכאילו לא יודעים מה הסיבה לה, מה גורם לה. וזו מחלה שהיא לאט לאט הורסת את הריאות ולא מאפשרת להם להכניס חמצן לגוף. ואז הייתי אומרת שבשנה, שנתיים האחרונות לפני שהיא נפטרה היה לה איזושהי הידרדרות, ואז תוך שבועיים שבהם היא הייתה מורדמת ומונשמת, נפטרה. טוב. הגענו לחדר המבורדק, שהוא בעצם כרגע משמש כמחסן, כפי שניתן לראות. ועכשיו גם קיבלנו את זה, בואו נראה מה קיבלנו. הקיקי! הוא כל היום יושב ליד הילד. אם הילד יהיה על הרצפה, הוא יבוא, יניח לידו את הראש. קיבלנו את המוניטור הזה. זה שמים ליד ההריסה. וזה אתה לוקח אליך. וזה מצלם, ואז אתה יכול להיות סטוקר של הילד. ולראות כל שנייה. האחרונה גילו שיש לי סכרת הריון. מה שאומר
יש לנו פשוט תינוקי גדול. זה קצת מדאיג אותי, גם בהיבט של הלידה, שיש לזה כל מיני השלכות על הלידה, ומדאיג אותי שזה יגיע לניתוח קיסרי, או שזה יהיה מסוכן לי באיזשהו אופן, לא יודעת. לאן הולכים בחפוזה כזאת? וואי, יונתן, אתה ממש כל כך מעצבן אותי. מה? שזה פשוט מרתיח. שמה? אתה נורא מעצבן. למה את עצבנית היום? את עצבנית? את אוהבת את התספורת? די, מה, מכנס לאוטו, יאללה, כבר. קרן עכשיו הולכת להגיד לנו כאילו עם הסוכרת שלך באיזה חומרה היא. תראה, אני חושבת שאם העובר לא היה כל כך גדול, אז אולי זה היה פחות... אני חושבת שזה הדבר המטריד, אתה מבין? לא... מה זה מטריד? גם בו יש בשורות יותר קשות מזה, כן? כן. בסוף המקרה הגרוע ביותר זה לעשות לידה קיסרית, וזה באסה. מקווה שלא נצטרך להגיע לזה. תגידי לי, מה עשית מבחינת? עשית המסת סוכר? עשיתי את המסת סוכר. ויצא לנו שם ערכים? ערך 1.182. רגע, ואחד בסוף... ואחד 139. זה אמור להיות 84, 182, 139, 108. כאילו בדרך כלל זה יורד מהזה. לפעמים קצת מבלבלים, אבל ערך אחד פתולוגי וריבוי מים והכל, זה די סוכרת. אוקיי. בואו נלך לראות אותו. כן. איך הוא? רגע מתוקה. אשכרה, איזה קטע. איזה קטע. ואתה רואה איפה היא מחוזקת הרגל הזה? לא, אני לא ממש מבין את התמונה. זה הפנים שלו. הופה. אתה יודע, כשאנחנו כל הזמן מדברים, כשאתה מצלם אותי על אימהות ועל מה זה אימא ואיך זה יהיה להיות אימא לי ולאימא שלי לא הייתה מערכת יחסים קלה, בכלל. היינו כל הזמן רבות. הייתי יכולה... משהו שהיה קורה באופן קבוע, הייתי יכולה להיכנס הביתה, היינו אחרי איזה דיון סוער, והייתי יכולה להסתכל עליה, היא מסתכלת עליי, היא אומרת לי איזה משהו קטן שמעצבן אותי, או אני אומרת לה משהו קטן שמעצבן אותה, הייתי מתחרפנת, מתעצבנת עליה, או לא רוצה יותר לדבר איתה בכלל. היא יוצאת מהבית, עורקת את הדלת, וכאילו אומרת, אני לבית הזה, אני לא נכנסת לשם יותר. וזה היה ככה... המון פעמים. היה לנו ריבים קשים. זה אפילו לא משנה על מה זה היה. פשוט היינו מתלקחות נורא מהר, אחת על השנייה. וחבל לי שהיא נפטרה לפני שהצלחנו ללמוד איך להיות טובות אחת לשנייה ולהצליח לעשות את זה. להצליח לחיות אחת לצד השנייה בטוב. זה חבל לי שזה נגמר לפני שנפטרו הדברים, לפני שהצלחנו. אנחנו בדרך לעשות גם את הבדיקת דם. יופי, איפה? אצלם, נכון? כן, כן. מה קרה? למה אתם עושים? הכל בסדר? כי בגלל שהעובר מאוד גדול, אז הם רוצים שנעשה עכשיו המון בדיקות כדי לוודא שזה לא איזה תסמונת. אוקיי.
אז כאב ראש. כמה הוא גדול? גדול, אני יודעת מה, אחוזון 99, כאילו גדול. ילד גדול. אבל בסדר, אני מקווה, אנחנו עכשיו נכנסים לשיבה, ואני מקווה שכל הדבר הזה יעבור בשלום, טוב, תעדכני אם את צריכה משהו ושיהיה בשורות טובות. אמן, תודה רבה רבה. טוב, תעדכנו. ביי. יאללה, ביי ביי. שוט אחד, טייק אחד, סאונד אחד. שוט אחד, סאונד אחד. אני אמור לעשות אתגר האבטיח עכשיו? בשבוע הזה? נראה לי שאפשר להמתין קצת כדי שנוכל להביא אבטיח כמה שיותר גדול. את רוצה שאני אהיה ממש בסוף, ואני אעשה את האבטיח המלא? מתי יש תשובות לבדיקה? עוד כמה, אמרו שבועיים. כמה זמן? אמור להיות עוד שבוע. עוד שבוע בערך יהיה תשובה? כן. מה הסיכויים שהוא אמר שיהיה לילד איזה בעיה או מום או משהו? זה לא מום, מה זה בעצם? זה... תסמונת. תסמונת. מה הסבירות שאנחנו מדברים עליה? נשמע ש1%. 1%. וואו. מה? מה שמדאיג אותי זה שאני אומר, אני רואה כאילו כמה הוא גדול, כאילו הילד גדול מאוד, וכמה זה אחוזון 99 פלוס. בסדר, נכון, אבל אתה רואה שאף רופא לא באמת עושה מזה דרמה. הם פשוט מפנים אותנו לדברים שצריך לעשות, אבל הם לא עושים מזה דרמה מאוד גדולה. מה? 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 תראה, משהו משמח. מאוד משמח. מה? תסתכל. בדיקה תקינה. יואו. זהו? כן. תביא לי חיבוק. אמרתי לך או לא אמרתי לך? קיבלנו את כל התשובות החיוביות של הבדיקות שחיכינו להם מלא זמן. אז מה עכשיו עושים? אנחנו כנראה מאוד מאוד קרובים ללידה, אני מאמינה שהיא תקרה תוך איזה שבוע וחצי, שבועיים. ומה שעושים זה נחים ומתארגנים, עושים כל מיני ארגונים בבית לקראת בואו של הילד הקטן שלנו. מה? מה עוד? מה יש שם? מה? זהו, עכשיו זה מה יכול לחכות לאחר. מה יכול לחכות? מנסה, גלת שכיבה. מנסה יכול לחכות? כן. מאוניברסיטה ומוביילים למיניהם, בגדים נוספים ומוניטור נשימה. אולי יש למישהו. זה עולה 150 שקל באלי-אקספרס. כן, אז נבדוק אם זה יש למישהו. אוקיי, 150, כאילו פתאום את מיליונרית. פתאום יש לך עודפים של כסף. אין לי כוח, אתה גם מסוגל באמת להתווכח איתי על התמל ב-30 שקלים. לא לקנות. אנחנו עושים שיימינג מול המצלמה? לא, באמת. שאני לא אתחיל פה לספר לכולם את הבזבזנויות שלך. אין לי בזבזנויות, ולכן זה לא מטריד אותי, אתה יכול לספר מה שאתה רוצה. בסדר. איזה מרגש. תהיי אימא עוד שנייה. נכון. בעזרת השם. את חושבת על זה? שהכל ילך כמו שצריך, כן. כן, אני חושבת על זה, זה מוזר. אבל כן, זה מאוד מרגש. יו, נראה לי שמה זה עדיף שהתחילו היום את הזירוז, אתה יודע? למה? כי מחר כבר שבוע 38, וככל שהזמן עובר והוא יהיה יותר גדול, ככה הם יותר ידחפו אותי לעשות ניתוח קיסרי. לא, איפה? אתמול בהערכת משכן אמרו, כמה זה היה? 3.7. 3.7, הכל טוב. פסטית.
את הערכת משקל כאן, שיצאה גבוהה באיזה חצי קילו ממה שעשיתי אתמול, וזה קשה לי מאוד. זהו, זה קשה לי, כי אני מבינה שלפי הפרוטוקולים שלהם, זה אומר שאני צריכה לעשות ניתוח קיסרי. זהו, אין מה עוד להגיד. פשוט מאוד קשה לי עם זה. גם כי זה לא אידיאלי לעבור ניתוח. כי זה ישפיע לי בהמשך על הלידות הבאות. נו, הם כל הזמן אומרים אולי, על כל דבר, הם לא יודעים שום דבר, אז הכל זה באולי ובאולי. אולי. לא אוהב צפיפות. השיעור האחרון שלמדתי על אמא שלי היה ברגע האחרון שהיה לנו ביחד לפני שהרדימו אותה. היינו בחדר בטיפול נמרץ היינו אני, אבא שלי ואחים שלי איתה בחדר, והיא ככה לא יכלה לדבר בשלב הזה, אבל זה היה נורא ברור שזה איזה מין רגע כזה של פרידה, שכאילו, שיש לה הזדמנות לא להגיד, כי היא לא יכלה להגיד, אבל כאילו להגיד משהו. אז כאילו, אחד הדברים שהיא עשתה זה שהיא הצביעה עלינו, ממש הסתכלה, כאילו אחד, ועשתה לנו ככה. וברגע הזה הבנתי שלמרות שהיה לי כל כך קשה איתה הרבה פעמים, וכל כך לא הבנתי למה היא עושה את מה שהיא עושה, וברגע הזה הבנתי שבסוף אמא שלי הייתה אמא, והייתה כל כך טובה בזה, בליצור סביבה משפחה, שהיא משפחה של ביחד, שכולם אחד עם השני, וכולם תומכים בשני, והיא הייתה כל כך טובה בזה. וזאת אמא שלי. איזה רעם יש בחוץ, את לא מבינה, אמיתי. מטורף. משהו של הפגזות כאילו נשמע. קורל, את זוכר, אתמול שמענו את Jobs of Jupiter, אמרתי לך, אני חושב שזה על מוות. שאלתי את ChatGPT, אמרתי לו, does the song Jobs of Jupiter talks about someone who died, and if not, what does it talk about? תראי מה ChatGPT עונה לי, Jobs of Jupiter by train is not specifically about someone who died. זה לא. The song's inspiration came from the lead singer, Pat, experience of losing his mother. זה כאילו לגמרי על מי שמת. הוא עדיין לא מחבר את הקטע הזה. ChatGPT לא מצליח. Welcome to our annual gathering. We're celebrating the NBA Finals.
נשאר את השחרר וכולה, יודעים? בראבו! בראבו! Like a good neighbor, State Farm. Oh, there. I was gonna say that. מחר, מחרתיים יש לנו ילד, כאילו. נכון. זה מאוד מרגש. וגם עכשיו מרגש כבר. אני מרגיש שאנחנו כאילו סוגרים איזה מעגל. וזה? מעגל ענק של החיים, שפתאום זהו, ממחר הולך להיות ילד. כאילו נזכרת בתחילת ההיריון, אני זוכרת שראיתי את הבדיקה ואיזה שוק אני קיבלתי ואיזה בהלה הייתה בי ואיזה פחד והפתעה ואני זוכרת את השיחות שלנו שלפני ההיריון, שזה שכאילו אני כזה נורא הרגשתי לא בשלה ולא מוכנה וזה, ומסתבר שיש לו סתם 9 חודשים, לא בשביל הילד, יש גם בשביל האמא כנראה. יכולה להמשיל לתוך האירוע. אני מרגישה שהבשלתי. אני מרגיש שאנחנו מוכנים. גם אני מרגישה שאנחנו מוכנים. I see you and your new eyes smiling, always so innocently sweet. You're reaching out through the forest, you're reaching out for me. You make בהצלחה. תרגישי טוב. קורל, את נראית כמו דוגמנית. כמו מה? דוגמנית עם החלום. מדגמנת חלוקים. דוגמנית חלוקי בית חולים. תראה לנו את הטוסיק. ממש מרגש, תחשוב, אני חושבת כאילו נכון שזה בר וזה, אבל תחשוב על חוויה שלו, הראשונה בעולם, שהוא נשלף מתוך נושם ורואה הכל. חמודי. משהו לא יהיה מבועל כל כך. נרגיע אותו. ישר פתמה. פחות עובד בניתוח קיסרי, אבל בסדר. בסדר. תקשיב, אם אתה לא שם אותו קרוב אליי, כאילו עליי כמה שאתה יכול, אני גומר אותו. אני אשים אותו. אולי הוא קצת ייבהל מההבל פה שלך כרגע. אני בצום. את בצום, את מריחה כמו בית כנסת ביום כיפור. אני אוהב. הצלחה לנו. Take me back to that mountain. אחראי להגיד לי, יונתן, מתי לצאת מהבית, אני אסע הביתה. ביי, זוהר. The fish I caught with my line. תודה רבה, אחי. I let him go. I let him go. Do you remember? אז אנחנו עכשיו עושים ניתוח קיסרי, ואנחנו רוצים שיהיה אווירה טובה. טוש טוש.
נתראה בקרוב עוד שנייה. too fast and fall, but we get up again. אתמול חלמתי שוב על אמא. היא עמדה שם וחייכה אליי, מחזיקה שרביט עץ כבד ביד. מעכשיו זה שלך, היא אמרה והגישה לי את המקל המחוספס. ידעתי שהזמן להיפרד. להתראות אמא, אמרתי לה בקול חנוק וחיוך מריר. דמותה החלה דוהה מולי, נעלמת לאט כמו ציור צבעי מים שדוהה בשמש. אני מתגעגעת אלייך, מלמלתי. ועכשיו, כשאני אימא בעצמי, אני מבינה שלעולם לא אפסיק להתגעגע. רגע אחרי שאימא נעלמה כליל, הבטתי במקל, ועל הביתה כתובה מילה אחת. אמא. As the days and years go by, love that keeps on trying, love that keeps on trying.